היית צריך לראות אותי לפני הפציעה. החבר'ה קראו לי רמי הבלש. הייתי מריח אנשים מ-200 מטר. חשבו שאני אפחות איזה נמום, איזה קודקוד במוסד או משהו. גלגלים, אתה מוכן לשים לב לדרך? שיבודי, אם אתה רוצה, אני מאבד אותו תוך שנייה, אנחנו מאבדים אותו, אנחנו עפים מפה. תגיד מה, אתה טמבל? אנחנו צריכים להחזיק אותו בשביל שיהיה זיהוי ודאי. מה יש לך? תראה קצת את החיים שלי. עכשיו אנחנו שנינו על גלגלים, אה? תגיד, איך נפצעת? זה לא... זה לא תאונה בצבא. השניאור סיפר לך? עזוב עכשיו מי סיפר מה סיפר. שניאור יגיד לך, זה האחריות שלו. אחריות של שניאור? כן. מה קרה? קרה משהו לאבא?